מרכז הכוח הכלכלי של ישראל בעוד מספר עשורים ספורים הולך להיות בנגב. הולך להיות בערים כמו דימונה, הולך להיות בערים כמו באר שבע. רוב השירות הצבאי שלי העברתי בדרום הארץ. הייתי בנחל, אחרי זה בבה"ד 1, וחזרתי לבה"ד בתור מדריך ואז מפקד פלוגה. ולבסוף, באוניברסיטה, כפי שאמרת בפתיחה, השנים הכי יפות שלי, ואני אומר את זה היום, במקום מגוריי בלוס אנג'לס, השנים הכי יפות שלי, ולא בנוסטלגיה, אלא באמת, באמת של החיים, היו בדרומה של הארץ. ויש בדרום הארץ משהו שלדעתי קשה מאוד למצוא במרכז הארץ, וקשה מאוד למצוא בחול, בלתי אפשרי למצוא בחול, אמת. אמת, האנשים אמיתיים, האנשים חמים, האנשים כנים. אנחנו הולכים לבנות ערים אוטונומיות, ערים של AI, מפעלים שהשתמשו ברובוטים, רובוטים חדשים ופס ייצור רובוטי בדרום, מחשוב תשתיות קריטיות ואנרגיה, מפעלים לייצור שבבים, הכל הולך להיות בדרום הארץ. הנגב הכפיל את עצמו בעשור האחרון. זו צמיחה פסיכית. יש סיבות לצמיחה הזו, אבל יש מעבר של טלנט, של אנשים סופר מוכשרים, דרומה. כי יש פה את כל הכלים הנדרשים, גם ברמת התשתיות, גם ברמת הנדל"ן, גם ברמת החשמל, גם ברמת האקוסיסטם שנבנה פה, את כל מה שנדרש כדי לעזור לאנשים פרטיים, למיזמים, לחברות הזנק, להצליח ולצמוח.